הוא יודע, תתפטר ממנו. קיבלתי, נטפל בזה. וחצי בערים, תגיע בזמן.
וואלה, באמת שבוע רע, אחי. אחי, מה שהיה עם השישיסטים, אחי, שעזרו לי הקטן, העיף אותך, אחי. לא נעים, אחי. גם קצר עוד פעם החטיא פנדל, אחי. בסדר, אחי, עזוב את קצר, אחי. תראו את הנוף, אחי. בוא נעשה תמונה. בוא נעשה תמונה. אורג'י, בוא תעשה לנו תמונה, בוא. בוא, מתוק שלי. יאללה, תביא, אחי. בוא, קח, חוס. בוא עושה את זה פה. קח את זה פה. יאללה, 3, 2, 1, חוץ. אליפות, אחי. אליפות. וואלה, אחי, תשמע, אבל עזוב, יש את הרוגע, אחי, יש את הלחץ. אחי, יש אנשים לחוצים בעולם הזה. אתה לא מבין אפילו. מה יש לכם, יא גנובים? כולם מחכים לכם, ההרתעה התחילה. מה? אין החתרה, זה שבוע הבא. בואו, חפשו אתכם. מה זה החתרה, אחי? מה זה? תניח לי. אדם. יאללה, ברבא. אתה בא להיכנס, אחי? אתה בא להיכנס? ככה? לא יודע, נראה לי. לא, אין סיכוי, אה? בוא איך נכנס. וואי, אני מזל, אחי. רק אדום יחד פורי, נגענו בחזר שלו חיים. וואלה, אחי. הגענו. הגענו. וואלה, כן, אחי, יאללה, בוא נכנס את זה, יאללה, חינוך. מרבה. מוכן? כן, אחי, מה נצא? גם נצא? גם נשוב. מה, ככה? נראה לי, אחי, מה לא? לא, אחי, נראה לי נחליף. טוב, אחי. יאללה, זולה, אחי, בוא יוצא, בוא. אתה מוכן באמת עכשיו, אחי? אחי, מוכן, יאללה, בוא יוצאים, בוא. יאללה. 3, 4 ו... כן, בוא. טוב, שומע, אחי? יאללה, אחי, נלך, אחי. נלך להחתרה? יאללה, ברבק, אחי, ברבק, אחי, ברבק. אחי, חכה רגע. מה? שמע, בוא איך יש שופרים. מה, לשוף אוויר קצת להירגע? אחי, חייב לי שופרים. טוב, מה, לאיפה נלך, אחי? מה, משל? יאללה, משל, אחי. מה, אחי, מה, נשב גם במדרגות, אחי? לא, אחי, אבידן לא מסכים, אחי. בקשר לא, אתה אומר, מכבד. וואו, אחי, הנחת, אחי. הנחת, אחי. האנשים הלחוצים האלה. יאללה, כן, אחי, יש לך ריזלרים, אחי? כן, אחי, יש לו פילטות? יש פילטות, אחי. בוא תביא לי פה, קח פה, אחי, תביא לי גם. תודה. קצת נחת, אחי. זוכר מה שאמרתי לך עם רבנו, אחי, על הנחת? יאללה, אחי, יאללה, תחכו קצת, אחי. מה קרה? קצת פסילטון, אחי. קצת הומור, מה קרה? 6 גורדון, 6:15. יואו, אחי. חייב לעוף, אחי. טוב, יאללה, אחי, בעזרת השם גורדון שיהיה לנו טוב, אחי. אמן. אחי, חייב חבוט. ניכנס? וואלה, כן, אחי. יאללה, מספיק, אחי, יאללה. מה זה? מה זה הבגדים האלה? מה, אתם גנובים? מה? לכו תחליפו בגדים, הקפתם אותנו מספיק, מה יש לכם? טוב, בסדר. מנחים, לא? בסדר. יאללה! בסדר, לא מחכים לכם! בסדר, שנייה. בוא נעשה את הפריק אחרי כל השנים, אחי. איך עושים? מה יש? קריאות איך עושים? וואו, אחי. וואו. איזה יופי. אחי, לא ציפיתי שזה יקרה כל כך. שמע, אתה חתיך, אתה רדי? תראה לי אותך? זה דבר? יאללה, ניכנס? ניכנס, אה? יופי, נשאר.
עולה! וואו, איזה התרגשות, אחי, אתה מוכן לזה? וואלה, אני מוכן, אחי, אני מרגיש מוכן, אחי. ערב טוב, ישיבת צביה אילת! ערב טוב לחמשושים! ערב טוב לשישיסטים! ערב טוב גם לשביעיסטים! ולאנשים הכי חשובים בערב הזה! ערב טוב לשמיניסטים! וכמובן, ערב טוב לכל ההורים היקרים שהגיעו! רגע, מימון, מה יש לך? אתה יודע בכלל בשביל מה התכנסנו? מה יש לך, אחי? הכתרה וזה, כל מה שהיה, אחי. לא, איזה, מה יש לך, אחי? יש יום הולדת למלכה סבח. מלכה מי? מלכה סבח! היום יום הולדת, היום למלכה סבח! היום יום הולדת, היום הולדת, היום יום הולדת למלכה סבח. חג לצמא וזר לפורח. היום יום הולדת למלכה סבח! שתזכי למצוות ונחת מידידיה. טוב, אז מה הולך להיות לנו הערב? בכי, צחוק, אהבה, חדווה, פיצה, גילה, רעות, אחדות, כל משפחת חיים שכבר השתתפו על הישיבה, חיבור, דיבוק חברים. בניהו. אחי, מה הקשר בניהו? מה יש לך, אחי בניהו? אחי פלס, בניהו, אחי. לולב, אחי. טוב, אחי. קיצר, שמחה, צחוקים, אווירה, כלכלה, פרנסה. טוב, די. טוב, בסדר. אבל מה לא יהיה איתנו הערב? יראת שמיים, כבוד עצמי, כבוד למורים, שעות שינה, הטילים של איראן בעזרת השם, אלכוהול לצערנו, ירידות למשל. מה יש לך, אחי? הרגע שאפנו אוויר. בסדר, אחי, רוצה לשאוף קצת אוויר, אחי, חייב עוד אחת, אחי, אחי, מה יש לך? תסתכל באמצע מה אנחנו. בסדר, אחי, אני רוצה לשאוף אוויר, אחי, ואני אעשה את זה איתך או בלעדיך. ככה? ככה. סבבה, אחי. אחי, אני רוצה שנדבר, אחי. דבר, אחי, דבר. וואלה, אחי, לא בסדר מה שעשית מקודם, אחי. אני לא בסדר, מימי? כן, אתה לא בסדר, אני לא אחי. בסדר? כן, זולזול, אתה לא בסדר, אחי. טוב, עזוב אותך, אחי. בוא נשלים וזהו. אתה יודע מה? בוא נעשה את הנדר. יאללה, הנדר, אחי. ברוגז, אף פעם, שולם לעולם. יאללה, חברים, אחי? יאללה, חברים. וואלה, התגעגעתי, אח שלי. גם אני... טוב, יאללה, אחי, נראה לי אכלנו להם את הראש. וואלה, נראה לי באמת אכלנו להם את הראש, אחי. מה, נתחיל את כל הדברים, את כל העניינים? כן, אחי, ברבק, אחי. ברבק, אחי, ברבק. אני מתכבד להזמין את ראש הישיבה! הרב אמנון! ימים על ימי מלך, סייסי שנות הכבוד לא בדוק! ימים על ימי מלך, סייסי שנות הכבוד לא בדוק! ימים על ימי מלך, סייסי שנות הכבוד לא בדוק! זהו. לשבת. ערב טוב. ערב טוב, פורים שמח. פורים שמח. הבטחתי שאני לא מעריך חצי שעה. חברים יקרים ואהובים, השיא של מגילת אסתר, אסתר נכנסת לארמונו של אותו רשע, לפני ולפנים, והיא הולכת לבקש על עם ישראל. לא יאמן, ואסתר מצליחה. אבל בשיא ההצלחה, מה ההצלחה של אסתר? שמותר לעם היהודי להתגונן. הוא לא הולך לטפל בבעיות שלנו, הוא לא הולך להשמיד את אותם המלאקים שרוצים להחריט אותנו, לא את המן ולא את ביתו. כל מה שמותר לנו זה להתגונן, להיקהל על נפשנו. הגזרה להשמיד, להרוג, לאבד את כל היהודים לא התבטלה מעולם. כרגע תפתחו את המגילה, הגזרה, כי מה שנחתם בטבעת המלך אין להשיב. מאיפה יש ליהודים באותו הדור את הכוח
כשאין צה"ל, ואנחנו חווינו לפני 2.5 מה זה כמה שעות כשאין צה"ל, כשאין צה"ל בכלל, מאיפה יש כוח ליהודים לקחת חרבות? אין להם טנקים, אין להם מטוסים, אין להם M16, אין להם כלום. מאיפה יש ליהודים כוח לזקוף קומה וללכת לטפל ב500 עמלקים, ואחרי זה בעוד 75,000 ובעוד 300? מאיפה הכוח? אלא שרואים בפתיחת המגילה, באים יהודים למרדכי, אומרים לו, מה אתה עושה? אתה מתגרה בהמן, אתה ממית עלינו אסון. בסוף המגילה מתגלה שמי שזקף קומה, מי שהלך זקוף, הוא זה שנותן כוח, הוא זה שנותן את העוצמה לעם ישראל לבוא ולהילחם, לבוא ולעמוד על שלו. אנחנו הולכים לקראת ערב שהוא פתח, הוא פתח של שמחה, הוא פתח של צחוק, אבל אנחנו לא שוכחים לרגע, וקשה לשכוח, בזכות מי אנחנו כאן. אז בגלות היה מרדכי אחד, אנחנו בישיבה יש לנו בנימינים, השם יקום דמו, יש לנו לידורים, השם יקום דמו, יש לנו נחמנים, השם יקום דמו. יש בעם ישראל, בתוכנו, גיבורים וגיבורות, כל כך הרבה גיבורים, שבזכותם אנחנו כאן. כאלה שזוקפים קומה, זקפו קומה, ואנחנו נושאים את הדגל ונזקוף קומה לאורו של מרדכי, לאורם של אותם גיבורים. אני רוצה להגיד לכם, השמיניסטים היקרים, שאני יודע שאתם דייקתם, אף על פי שבפתיח כאן נאמר שלא ברור כמה כבוד יהיה למורים. אני יודע שאתם התאמצתם וחתכתם וקיצצתם ועשיתם הכל כדי שיהיה כבוד למורים. עשיתם הכל שיהיה כבוד לישיבה. אני חושב שעל הדבר הזה, על הניקיון הזה, מגיע לכם מחיאות כפיים. כי צריך לדעת שהאויבים שלנו רואים את הזקיפות קומה שלנו, רואים את השמחה שלנו, וזה מה שינצח. הם שומעים את השירה שלנו, הם שומעים את השמחה שלנו, הם שומעים את הזהות היהודית שלנו, שומעים, רואים, מרגישים היטב מה אנחנו מעבירים, ומי שינצח זה מי שיחזיק לאורך זמן, אבל לא בשמחה של הוללות, ולא בשירה של שטויות, אלא בשמחה של מצווה. בדיבוק, החג השמח שלנו פורים הוא חג של קדושה, הוא חג של שמחה של קדושה, הוא חג של שמחה של זהות יהודית. והדבר הזה, זה הניצחון שלנו. אנחנו מכאן, הערב הזה הוא יריית פתיחה. הוא יריית פתיחה של שמחה של מצווה שתלך ותעמיק, שתלך ותתחדד. הערב הזה נותן יריית פתיחה, אחריו שבת זכור. לאט לאט אנחנו מבינים, היינו במשמרים, היינו בסדרי ערב, היינו בהדור קיבלוע, אנחנו מתחילים להרגיש את הכיוון לאן העסק הולך, ובעזרת השם שבת זכור ובשיא, במסיבה, בקריאת המגילה הישיבתית, אנחנו זוקפים קומה מתוך שמחה של מצווה. תודה רבה רבה לכם על ההשקעה, תבורכו, תודה רבה. פורים שמח. מותי בא, הנה יופי. תודה רבה לרב אמנון על הדברים המרגשים. האמת שיש לעוד מישהו יום הולדת היום, וזה לחברנו ורענו נתן הירש. יום הולדת היום יום. היום יום הולדת לנתן. היידה נתן, תודה רבה. אח שלי יקר, אח שלי יקר, אח שלי יקר. ברבק, אחי. טוב, אחרי כל החגיגות, בוא נגיע באמת לחגיגה האמיתית. הבאים בתור יעלו לא אחרים מרבני השמינית, הרב שמידו והרב קובי. זהו שערים ראשיכם ינשאו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד, הכבוד תפלה.
איי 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 איי. שלום לכולם, ערב טוב. אספר משהו, מחילה מהתלמידים שכבר שמעו את זה. זה פשוט מצחיק וזה נחמד וזה קשור גם למה שהרב אמנון דיבר מקודם. לפני שנה שהיה את המבצע הביפרים בלבנון, אז פנה אליי תלמיד יום אחרי, שהיה שמינית, שנה שעברה, הוא אומר לי, הרב, באיזה שעה היה המבצע של הביפרים? אמרתי לו, נראה לי אזור 4, משהו כזה, נכון? ינון, בטח אתה... קיצור, משהו באזור 4 וזה. אז הוא אומר לי, תשמע, בדיוק ב4 יצאתי מהחדר של הרב אילן, ואחרי תהליך ארוך, הוא שם לי בפלאפון נטספארק, הגנה. מה הוא רצה להגיד לי? תראה, השפעה רוחנית, תראה, אני עשיתי משהו רוחני, התחזקות בשמירת העיניים, כל העניינים וכולי, וזה השפיע שעם ישראל הצליח. ואז אמרתי לו, שנשלף לי ככה, וזה אמרתי לו, תראה מה זה, לך שמו נטספארק, להם שמו רימון. אז באמת, בהקשר לדברי הרב אמנון, אז אני באמת ככה, איך אומרים, מתוך האחורי הקלעים, אז באמת זה ממש כל הכבוד לתלמידים שבאמת השקיעו, אמנם לא הרבה זמן, מזמן, אבל כשהשקיעו ברוך השם, היו באמת בקשר רציף כל הזמן, מאוד כיבדו, מאוד העריכו, וכל הזמן ככה עשינו וזה, ובאמת יישר כוח גדול גדול גדול, ואני חושב שהייתי פה גם היום ככה עוד הרבה שעות לראות ולזה, ברוך השם באמת אני חושב שאפשר לברך על המוגמר, ובעזרת השם שנה הבאה הם יכינו את זה 3 חודשים קודם, וזה בכלל, איי איי איי, אז בהצלחה גדולה ופורים שמח. טוב, ערב טוב לכולם, לשמיניסטים, להורים, לתלמידים, לצוות. קודם כל נתחיל עם 2 הלכות קצרות, סתם, מי שלא צחק כנראה הוא לא מגיע הרבה לשחרית. לגבי, אני רוצה להגיד משהו שאפילו הרב אליעזר לא יודע, משהו לגבי למה הם התעכבו, השמיניסטים עם הארגון של ההכתרה, הם התחילו באמת מאוד מאוחר, אבל סוד מאוד מאוד, יש איזה שמיניסט שיש לו קשר עם הבית הלבן, יש לו שם של יונה. בקיצור, והוא מהקשרים שלו שם ניסה כאילו להבין מתי תהיה התקיפה, אם יהיה תקיפה אז למה לנו להכין הכתרה. והם קיבלו איזו הקלטה מטראמפ שהוא אמר איזה משהו באנגלית, I will attack, משהו, ואז הוא אמר את המילה early, ונתנו, מי ששמע את ההקלטה הוא מהקבצה של הגולני, של 3 יחידות, סליחה משפחת סולומון והרב אוהד, איפה? לא יודע, זה לא אישי, זה חטיבתי. סתם, צוחק, אני אוהב את גולני. בכל מקרה, אז הוא שמע את המילה ארלי, ובכלל זה היה דש לעקיבא ארלי, ובכלל זה לא קשור לתקיפה. בקיצור, בגלל זה הם התעכבו. אז רק שתדעו שהם באמת עשו את זה בזמן מאוד מאוד קצר, וזה קו זכות ענק שיש להם. אז באמת מגיע להם על זה כל הכבוד, ממש. ולגבי הסיפור עם טראמפ, אתם מבינים שזה לא אמיתי, זה לא היה יונה. פועל הדבר? צריך שכולם ישבו, הרי, אז אם גם אפשר להצטמצם, וגם אם אין עדיין מקומות, אז שתלמידים יוכלו לפנות להורים ומורים, זה יהיה ממש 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 מצוין. סבבה? ברבק אבל, ברבק. ויש מקום פה גם בישיבה מקדימה לתלמידים, מי שרוצה. יאללה. טוב. כסר. טוב אחי, נראה לי סיימנו עם כל הדיבורים, הקהל כבר מתחיל לפתוח טלפונים, לבדוק מה השעה. וואלה אחי, באמת אחי כדאי שנתחיל בהצגה קצת וזה, נתחיל להרים את המורה, לא? רגע אחי, לפני ההצגה, בואו קודם כל נכיר את השמיניסטים. נכון, השמיניסטים, חבר'ה סרטון נכיר את השמיניסט, מושדר בעוד כמה רגעים.
חתיכים, אחי. קלטת אותי שם? וואלה, אחי עולם, אחי עולם. יאללה, אחי, נעבור לדבר האמיתי. נראה לי נדבר לאמיתי, אחי, ברבק, אחי, ברבק. ברוכים הבאים, וקבלו את ההצגה של מחזור י"א! הנה, מה זה כל הבנים נקניקיות? על החייל כמה? מה יש לנו? זהו מה, נשלם על זה, נלך לחדר אוכל, יאללה. מה? מה זה? מה זה תגיד לי? ראית את הסודות של הגניבה? מה? מה אני קורא פה? מה הולך פה? מה אתה עושה פה? חוץ לוידה. וידה? ואני לא מצטער אם זה נגמר קצת מהר, אני שם על ההר, כבר לא חי בעבר, זה לא קל בנפרד, אבל בסוף גם זה יהיה טוב, נתראה בקרוב. איזה היה אתמול? וואלה, כן. ערב חיה. אבל איזה באסה שלא נראה יותר אחד את השני, אה? כן. מה זה? שוקי? שוקי! תתעורר אח שלי! תתעורר! אני רעב רצח! קום! מה יש לך? מה אתה מאיתי ככה? מה יש לך? באתי רגוע בוקר. יאללה גם כן, תעזור ללחוצים ולרגועים. יאללה, אתם באים לאכול? חדר אוכל להיסגר. כן, בזה אחזנו. אח שלי, בוקר, כבר 9:30, קום, קום! שב. לכו תדעו, אולי יום אחד נזכה לאכול קורנפלקס בשלווה, בלי לריב עם אבידן. בוקר טוב, קהל נכבד, עכשיו ממש נציג לכם בוקר חדש, וזה הרגע לגלות את הנפשות הפועלות, לומר משמו של כל שובב אשר חרב את המצב, ובזכותו יאמרו ברחוב אוי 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 אוי. בחדרים יש בלגן, זה איתמר הוא חוליגן. בוקר טוב איתמר, בוקר טוב, בוקר טוב. ויש גם דוח מהפקח שמתחבא ליד הפח. בוקר טוב אדון פקח, בוקר טוב, בוקר טוב. וכרגיל הכביש פקוק, אחד חותך כמו דפוק, לא נעיר לא נדבר, יש סיכוי שנתעקר. בוקר טוב, בוקר טוב. זהו ילד, ילד ארס, שאת רגלי ממש דרס. בוקר טוב ילד
בונה, אין פה אף אחד, נראה לי הגענו לפני הזמן. איזה עולם פנטוקי! וואלה, שיחקנו אותה בוקר עם הזמנים. יאללה, אכלתם את הראש, בוא נאכל, נו. רגע. עצור. יש פה רק חביתות, בלי לבנה, מה זה שווה בכלל? מה, אתה גנוב? זה הרבה יותר טוב, אחי. בוא ניקח את החביתות הטובות. וואלה, הוא צודק. שווה. יאללה, צ'ופי, אתה קח. תודה רבה, שוקי. קח צ'ופי. צלחת, לא קיבלתי צלחת, שוקי. תודה. בוא נתיישב לאכול. ארוחת בוקר. בוא'נה, יא אפס, לא בירכת. למה, אתה בירכת? מה הקשר אני? מדברים עליך, נכון? וואלה, אווירה השקט הזה. אהבתי, אבל קצת מוזר, לא ככה, אבי? לא, זה הבן אדם מוזר, לא השקט. הבנתי אותך. לא הבנת כלום, אחי. מה זה הרעש הזה? נראה לי אילן טבע בעולם הקרטונים. אחי, צ'ופי נראה לי זה הגיע מהמקרר, בוא נלך לבדוק. בוא נבדוק. מה קרה? מה אתה עושה פה? למה אתה מקרר? אבידן, חטף אותי. מה אתם עושים כאן? למה לא חזרתם הביתה? תגידו. מה זאת אומרת? למה שנלך הביתה? אתה יודע, לימודים וזה, 6-7. איזה ישיבה, איזה לימודים, אחי, אתם רציניים. נגמר השנה, כולם כבר חזרו לבתים. לא שמתם לב, תגידו. באמת היה שקט בישיבה. שמעו, אתם לא מבינים בכלל איזה צרה נכנסנו. מצאתי מחברת מוחבאת פה במטבח, מחברת הסודות של הישיבה. כתוב שם שיש נגיף, רבנים פה משתלטים על כולם. דבר לאט, אחי. אני לא מבין כלום, אתה בניהו? אחי, אי אפשר פה, אני אומר לך, חייבים לעוף למקום בטוח כבר. מקום בטוח ממי? מהרבנים, אתם לא קולטים, מה? אני יודע. דבר. יש לי את המקום האולטימטיבי. דבר. שירותי נשים, הרבנים לא יעזו להתקרב לשם, כן? אהבתי. יאללה, בואו נפזריס. וואו, למה שתאמינו לזה באמת? נראה לכם באמת שיש נגיף? חרת על הנגיף שלך, אני נשאר כאן לאכול. יאללה, תבחר מה שלך, כי אנחנו עפים מכאן. אנחנו לא פה, אחי. סדר ערב! יורים עליכם! מה יש לך, הרב? איזה סדר ערב? אנחנו ב-10 בבוקר. מה אני אעשה? מאז שטוביה ומרב עזבו את הישיבה, זה המילים היחידות שאני מצליח להוציא מהפה. אבל מה איתך, יא אוכל חלב נוחי, אתה מגיע לשיעור בוקר? רבנו, עם כל הכבוד, ווואלה, יש הרבה כבוד, פחות הווייב, רבנו. זהו, שמעכשיו זה כן! כן, מה? מזל טוב! שוטגן על השמאלי. וואי, באמצעי אני בטוח לא, אחי. יאללה, יא בכיינים. בואנה, רמה פה אצל אנשים, יאללה, אחי. בוא תסביר זריז, למה אם זכרת, אני מת לצאת סיגריה. מבין אותך. טוב, זה יאללה, נתחיל. תהיו בהזנה, החוקים הם כאלה. אז יש נגיף שאיחוד העמים יצרו, שהופך אותך לדוס. הם בונים תהליך שלם ב4 שנים שלנו כאן, שאתה יוצא צדיק, יעני תורת ישראל, ארץ ישראל ועם ישראל משהו. עכשיו, הם מנסים לשחד אותנו בכל הדרכים שלהם, ויש להם, אז תהיו חדים. בואנה, בגלל זה הם התחילו לחלק מגנומים במשמר. אשכרה. רגע, לא הבנתי, איך זה עובד? טוב, תנו לי לסיים, תבינו הכל. אז ככה, יש את הנגיף. אי אפשר לצאת מאילת בשום צורה. אלא אם כן, זורם לכם להיות דוסים? דוס? נראה לך? אני רק דוסה. שופי, שתוק שנייה, תן לו להמשיך, נו. שוקי, מה אתה רוצה? אני קודם כל נותן את החוקים שלי לפני. טוב, אחי, הבנו, הכל טוב. אז ככה, חוץ מהיציאה מאילת, יש גם לרבנים כוח להדביק אותנו בנגיף. אז חייבים להיות חדים. עכשיו, אין סיכוי אני נדבק בנגיף הזה, למה יש לאחותי חתונות 3 ימים, אתם יודעים, יש שם ים שידוכים, אחי, ואני חייב לדפוק לוק שיתוק, אחי. למה עם כיפה וציצית? מי תתקרב אליי, בחייאת? חיים לא. וואלה, בדוק, אחי, איתך לגמרי. רגע, שאני אבין.
דוסים זה לא האלה שעולים לבית מקדש ומקפיצים כבשים באוויר ואחרי זה הורגים אותם? אני אוהב בעלי חיים, קטע מסריח שלהם. וואו, אחי, אתה לא בכיוון. רגע, לא הבנתי. אז איך אנחנו אמורים לנטרל את הנגיף? טוב, אז ככה, כל הלילה קראתי את המחברת. כתוב שבשביל לנטרל את המגפה המטורפת הזאת, יש רק דרך אחת. אנחנו צריכים לנטרל את כל הרמים, אחר כך למצוא את השיקוי ולמרוח אותו על היאכטות. זו הדרך היחידה שלנו לא להיות דוסים. אתם איתי? אנחנו חייבים להריץ. כן, ברור, אבל רגע. איך אני מנטרל את המורים? הופה, צ'ופי, הבאת אותה, בן אדם. צודק, אחי, צודק. אז ככה, כל פעם שנפגוש איש צוות שאנחנו צריכים לנטרל, נפתח את מחברת הסודות שלנו, והיא כבר תזרוק לנו רמז איך לנטרל אותו. אוקיי. וכמה סיכום לכל מי שלא תפס. הרמים יצרו נגיף. כדי לנטרל את הנגיף, צריך לנטרל את הרמים. תשאלו אותי איך מנטרלים את הרמים. איך מנטרלים את הרמים? אני שמח ששאלתם אותי, חברים. אז ככה, לוקחים את המחברת. היא פותחת לנו רמזים, זורקת לנו אותם ככה, ואנחנו יודעים איך לנטרל את הרמים. ברגע שאנחנו מוצאים את התרופה, אנחנו מורחים אותה על אבידן. איזה אבידן, הם מסתלבט. זה על היאכטות, יא גנוב. אתה תודה לי אחרי זה שנחזור לחיי חילונות שלנו בכל הכוח. בדוק, אחי, אין שאלה בכלל. טוב, אז ככה, אתם איתי? אלה השמות של הרמים שאנחנו צריכים לנטרל. תעיף מבט, שוקי, תעיף מבט. תראה, אבל לא רואה, נכון? שופי, תן פה. תראה כבר, נו. כל אלה מורים בישיבה? וואלה, גם אני הייתי מופתע, אחי. אבל כשננטרל את כל אלה, קבל את המפתח לחדר שבו נמצא שיקוי. איזה חדר? איפה המפתח הזה? לא הבנתי. שמע, חדר אנחנו עוד לא יודעים. אבל המפתח, אתה יודע, כמו כל מפתח בישיבה הזאת. נמצא אצל אינון. אבל בטח כדי לנטרל את אינון צריך לעבור אצל זקס. מי זה זקס? אז זה עם המצלמה? כן, יורש העצר של אינון, אחי, זה הוא. וואו, אני חייב להחליף פרופיל. חופשי. טוב, אז יאללה, נתחיל, חבר'ה? יאללה, אז במי מתחילים ראשון? נראה לי שלא אחר, אני מייסד כל התהליך הזה, הרב אמנון. יאללה, טירוף? טירוף, אחי, בוא נתחיל. תגיד. יאללה, טירוף, אחי, בוא נתחיל. אתה אומר. יאללה, יוצאים, אחי. יצאנו? נו, אני מת לצאת. טוב, יאללה, חבר'ה. נצא, אבל בזהירות, כן? יאללה. שלא נדבק בנגיף חס ושלום. בזהירות. רגע. מה יש? דקה אחת. מה יש, אחי, דבר. שכחתי לו את המים. שמע, אתה אחד המגעילים, אחי, וואי. יאללה. יאללה, בוא נעוף. יאללה, בוא נעוף. יאללה, כנסו, נו, יצאנו. תגידו, צדיקים, סיימתם חמת ועד? וואלה לא, יש לך עוד זמן? מה יש לך, מסתלבט? זו ההזדמנות שלנו לנטרל אותה עכשיו, בואו נתחיל כבר. אני זוכר. יאללה, אז בואו נפתח את המחברת ונגלה את הרמז כדי לנטרל אותה. יאללה, בואו. פתח את הרמז. חזק. תעשה אתה, נו, לא עובד. ותאמין הילד לכל הקונספירציות הקיימות בעולם. יפה. טוב, חבר'ה, בואו נתחיל לחשוב. מה יכול לנטרל אותה? שמע, יש לי רעיון חיה. נו, תן. אבל בשביל זה אנחנו צריכים את אילון מאסק. אחי, מאיפה נביא עכשיו את אילון מאסק? מה קשור אילון מאסק, איזה מגזים. הוא באמריקה, לא יודע מה הוא עושה עכשיו, באמת. רעיון יותר טוב, סבבה? יאללה, תן. דבר. קבלו את אילן מאסק! וואי, כמה אורז בררתי אתמול, כואב לי היד, אחי. מה נשמע? וואפה! אני שם פה את האופניים רגע, זה בסדר? הופה. איזה אילן זה, יאללה. הופה. שלום. אילן, אתה ידעת שהעולם שטוח, ואתה ידעת שכל המלחמות בעולם מנוהלות על ידי האילומינטי, ואתה ידעת שצבי יהודה הוא בעצם בינה מלאכותית. רגע, אמרה יאללה, תעצרי. מסביר מלא. יש לי את כל הקונספירציות בעולם לתת לך, אבל מה יישאר לי? תגיד, היום ארוחת צהריים, אני יכול לקחת יותר מ3 קטשופ? רגע. אתה יודעת מה יקרה אם תקחי יותר מ3 קטשופ? סוף העולם יגיע! האמת שאתה צודק. אני לא רוצה להיות צודק, אבל איפה התורנים שלי?
וואו, אחי, אין סיכוי בחיים עכשיו, אבל בחיים שאני הולך לתורנות. לא קורה סיטואציה כזאת. בוא אליי! בוא אליי! בוא אליי! בוא אליי! שוקי! וואי, אחי, הלך עליו זה, אה? הלך המדון. צ'ופי, קלוט! נראה לי הצלחנו לנטרל אותה. תן פה. My wife, what happened? קציר, מתכונות, בגרויות, ציונים. ויואב הרב יונתן פסח עד מאוד את אשתו, ולא יוכל בלעדיה. תשאר פה. וואו. בונה. תראו מה קרה לאבי, אחי, נראה לי הדביקו אותו בנגיף. אשכרה. תראו, מה זה ניאדו, זה לא מסתדר, נו מה? יאללה חבר'ה, מגיע לו, הוא לא האמין לנו, מגיע לו, מה אתה רוצה? וואלה, מגיע לו, אחי. יאללה, בוא נטריל את הרב אמנון עכשיו. יאללה, נו. הופה, צ'ופי! מי ישאל לך הודעה? יאללה, אחי, כבר דיברנו על זה, תשחרר ממנה, חלאס, אחי. למה אתה אומר את זה? זה היה לפני שנים, נפרדנו. נכון, שכחתי, מחילה, אחי. נפרד ממנה. לא במקום. עכשיו אפשר? תן אותה. בים במ במ, תירס חם, ערב רם, בית חם. תבואו, יהיה הרבה עממם. תבואו בחצות, תשמע לצפות. וואו, הרב קובי הזה חריף, אה? היי, צ'ופי, שוקי, אתם לא איתנו, אה? אנחנו קצת באמצע פה, אתם זוכרים? יש ניטרולים, נגיף, רבנים, לא להיות דוסים. אנחנו קצת פה באמצע, תפסו על עצמכם. נכון. יאללה, אז בואו נטריל עכשיו את הרב אמנון. יאללה, בואו נבדוק מה מנטרל. יאללה, פתח את המחברת. יאללה, שיעבוד הפעם. תן אותה, צ'ופי, אתה יש לך ומאז מזל. לידתו של הגאון הצדיק והאדמו"ר, החכם, מרי שבחבורה, סיני ועוקר ההרים, המנורה הטהורה, חסידה ופרישה, עטרת ראשנו, כליל תפארתנו, מרא דאתרא, חד בדרי מי שקדוש, יאמר לו, רבי אמנון הכהן קוק, נוסר חולצתו הכחולה מעל פניו. טוב, הבנו את התשבחות, ויש הרבה תשבחות. אנחנו עכשיו צריכים לגרום לו ללבוש חולצה לא כחולה, כאילו זה הדיבור? בדוק. כן. יאללה, יהיה פשוט. אני יודע איך לעשות את זה, חבר'ה. יאללה, נו, תן אותה. אבל תצטרכו לקחת קצת מטר וחצי מאחוריי. יאללה, תן. סומך עליכם. תן אותה. אבי! איך תכין קפה לרב אמנון? אביאל, מאז שהוספתי את שם השם לשם, חיי מאירים לי פנים. אביאל! איך תעשה ג'סטל? איך תכין קפה לרב אמנון? נו! בכבוד, הרב. תודה רבה. אוי, סליחה, הרב, אני מצטער, סליחה. הכל טוב, אני אחליף חולצה, באמת לא קרה כלום. הלאה, אביאל. בוא, אח שלי, בוא אלינו, בוא. אביאל, בוא. אוי, החבר הכי יקר, בוא. בוא. תן פה. מה אומרים? איך להוריד קצת את הפאניקה? שמעתם מה אמרתי? להוריד את הפאניקה? מסתלבט, איפה נוריד את הפאניקה? אני לא מוריד את הפאניקה, זה לא מקום נדיר. יש לי רעיון. שמעתי שיש אירוע של צה"ל עם גיא יוחמן בפאב הדובים. חייב קפיצה, מה לא ככה? וואו, מקום נדיר. יאללה, חבר'ה, היינו פה, יאללה, בואו. עפנו! יאללה, אני לא פה, אחי. בוא נעשה פה במציאות. מה זה הבר הזה? תותחים שבנו אותו. רבנו כתב כאן ספר, אותו איזה שירים, תודה, השם יתברך. מלך לצאת מהשקר, להתקרב לאלוקים. בואנה, צ'ופי. מה זה השירים של הדוסים האלה, אחי? לא בשביל זה קודם פה, אתה יודע את זה גם, אחי. מסכים איתך, אני נראה לי הולך לדי-ג'יי להחליף לאיזה גואה עניינים חייב, אחי, יאללה. יאללה, לך תסדר אותנו, בקיצור. מה זה? גועל נפש, מה זה? אתה אביאל. אני לא מלך ללכת ישראל. טוב, אני הולך יאללה, לך תסדר אותנו, בקיצור. יאללה, ברמן, תביא שוד לבינתיים. היי, המלשין! בונה! תומר, מה אתה עושה עם גמרא ביד? מה יש לך? אתה יודע, התחלתי ללמוד הלכות מכשירים, אחי. חזק! מה יש לך?
חביב עוד נזיקין ג'. טוב אתה! מה יש לך מאז שהכנסתי המגמה? אני לומד ניווט כוזרי. אשריך, מותק! וואו. אתם לא מבינים בכלל את מי פגשתי עכשיו, אתם לא קולטים. מי ראית, שופי? מה הסיפור? דבר. רגע. אני לא זוכר מי זה, תחכו הגדרות, אולי נצליח לזהות מי זה. נו, אתם יודעים איזה, אלה שהם פה כל הזמן בטח. נו, החבורה של הסטלנים מהשביעית, אתה יודע על מי מדבר. וואו, אחי, איזה לשון הרע. מה יש לדוס לא הזה? מקובל, אחי, לא מקובל. לא, זה גם לא הם, זה לא יוסחה ועידו, לא. הם. אני יודע מי זה. מה? זה הוא שוטר אותו מצור בהכל? לא יתיר, לא. לא. זה בטח הכת של שרביט. שמע, הם עזבו שנה שעברה כבר, נו. מה קאט, אחי, מה קאט? אתה יודע שכל מי שצוחק על תלמידי חכמים, השם מוציא אותו מהירושה. הרבנים הרגו אותו, זה אין ספק. אני יש לי רעיון. וואלה, נו. לא, בעצם. לא. אני יודע מי זה. אתה? זה המרדיך הזה שיוצא עם אחותו? לא בניהו, לא. גנוב, איך לא חשבנו על זה קודם, אחי? הוא משלנו. מי? זה המלשין הזה שמכרים כל היום לשישיסטים את הטלפון, אחי. לא סולומון, לא. אני יש לי רעיון בדוק. דבר. זה התלמיד הצדיק הזה שכל היום בבית מדרש, השביעיסט הזה? לא אבישי, לא. בואנה, אבל איזה מטורף הוא, אה? חופשי! הגנובים, סוף סוף הבנתי, אחי. מה? נו, אתם יודעים, זה אלה שהכי מטורפים בלשתות ומשחקים את הכי טובים בהכל, אתם יודעים, נו, על מי אני מדבר? לא סטריאוטים, לא! לא הם. אביל, אני יודע מי זה. מי? יש לי רעיון טירוף. נו. דבר. שנייה, אבל איך קוראים לו? זה הדי-ג'יי ההוא? פה אתה! אחלה רותם! אין על רותם בעולם. אחלה אני אומר, רותם. שוט לכבוד רותם. טוב רותם. יאללה, תן לי פה שוטים, אחי. יאללה, תרבק אותי באיזה שוט אחד. יאללה. תענק אבל. תודה. יאללה, לחיים. רגע, עם הלחיים. מה קורה? השבוע דיברנו על זה עם הרב אמנון, איזה אווירה זה פורים בישיבה, אנחנו לא רוצים לפספס את זה, עזוב. יאללה! יאללה, אין פשוט, בקיצור. וואו, אני כבר מסוחר, אחי. לא, זה משפיע תמיד עליי מהר. שמע, אחי, אין לך מושג מי ראיתי פה לפני זה. דבר, נו. שמע, אחי, הייתה פה איזו צדקת, והתחלתי לדמיין את הווילונות שלנו בבית, עד כדי כך, כאילו. תגיד, אתה גנוב? מה הבעיה? אתה לא רואה בעין שמאל? למה? יש לך חבר! וואו, מה חבר עכשיו, איזה שמע, אתה חייב מישהו ממש חכם כדי לעבור את הסיטואציה הזאת כמו שצריך. וואי, אחי, אם רק היה לי מישהו כזה עכשיו. כן, אני מסכים איתך. מי זה? שמעתי סחבק צריך עזרה בזוגיות. זהו. לא. שמעתי סחבק צריך עזרה בזוגיות. יניב! חומד, אם יש לך בעיה, תזיז אותה. מה, פשוט ככה? אחי, חבר זה כמו קיר, אפשר לשבור אותו. מה, ואתה אומר, בסדר עם זה? אחי, מי שלא צולל בלילה לא זוכה לראות צהרונים. וואו, אשכרה, אחי. איך יודעים שבן אדם צמחוני? איך? שואלים אותו. בוודאי, ידידי! יאללה, שנוטים! יאללה, אתה שנוטים בעצמך! היידה, מחזור י"ד, ישיבת קריאה אילת. איפה אתם? אנחנו פה! תנו לי רק לרבוץ כמו מטורף, תנו לי לחטט קצת עוד באף, אל תפריעו לי לישון, אל תפריעו לי לחלום. עזבו, אני לא חזק בלימודים, אבל בקשר טוב עם המורים. קשר טוב עם המורים? גם אוהב להשתעשע, אבל אחרי דקה כבר משתגע. אני עוד שמינית בתוך הישיבה, לא רוצה לקום לעוד שיעור גמרא, בקיוסק קונה ברד ושקל, הוא לא משלם אף פעם. ולשישים שובר את הרגל. אני עוד שמינית בתוך הישיבה, לא רוצה לקום לעוד שיעור גמרא, בקיוסק קונה ברד ושקל, ולשישים שובר את הרגל. כי הוא לא שילם.
נחכה שנה הבאה. אני אהיה שנה. איזה הפתרה, חברים! תנו לי רק לצאת מהגבולות. למה? דוד על שוב עושה לי חקירות. מה עשית? על ההסעה עולה בחמישי. הישיבה אחזור רק בשלישי. אז בוא אני אחזור כבר בראשון. למה יא פראייר? אבידן לי הכין את הטלפון. ועיון מבקש קוד מפתח. חברתי. מנעול אחריי אני שוכח. אני עוד שמיניסט בתוך הישיבה. לא רוצה לקום לעוד שיעור גמרא. בקיוס קונה ברד בשקל. לא משלם אף פעם. ולשישית שובר את הרגל. לא משלם. אני עוד שמיניסט בתוך הישיבה. לא רוצה לקום לעוד שיעור גמרא. חכה בישיבה הגבוהה. קונה ברד בשקל. ולשישית שובר את הרגל. לחבר'ה, תרימו לי פה את האווירה. לכם באוויר. היידה! ברל רוקד כמו תמנון. כמו תמנון אני רוקד. 6, 7. וואי, איזה כיף זה לקבל את השניצל הראשון הקריספי, אחי. יותר טעים בינינו. אני עוד שמיניסט בתוך הישיבה. לא רוצה לקום לעוד שיעור גמרא. בקיוס קונה ברד בשקל. ולשישית שובר את הרגל. אני עוד שמיניסט בתוך הישיבה. לא רוצה לקום לעוד שיעור גמרא. בקיוס קונה ברד בשקל. ולשישית שובר את הרגל. יאללה טיירי, תעשה לנו איזה משהו עם הפה. איך הוא עושה את זה? נראה לי גני מתימן, אחי. למה ילד? הוא למד את זה בילדות? שולי, אבא בדרך. אהלן. הכל טוב, אחי. טיירי, תעשה לנו עוד איזה דולפין. תקשיבו שנייה, צ'ופי. בואו נתאפס, שאלכס יצא לנו להיכנס. למה אין לי כוח, אתם מכירים את אלכס, אין לי כוח. הבר הזה גמר, תשמע. מי זה מפריע לי אמצע גארי פוטר? מה אלכס, עוד לא עזבת? עוד איך מחר לקצרין, נמאס לי פה זהו. זהו, אלכס, ככה נפרדים. לא יכול יותר, כל יום שכנים באים אותי, משגעים אותי מוח, עושה רעש, ויסטים. אז הפתרון זה קצרין, אלכס? שנתיים קצרין ואז מבקר משפחה שלי, מאמה גיאורגיה, למה אין כמו בית שלי? טוב, שאתה ייכנס כבר אבל... לא אבא שלך, לא קשור אליך. אוהבים אותך אלכס, אוהבים. תחנק. אין לך איזה סניקרס. שומע, דוד? מה אומר? וואלה, אני חייב שתעיר אותי מחר. חייב, ואחי, בלי זה, בסדר? למה יש את ה... הכל, חזק כאילו. כן, יש את כל הקטע שאני מנחה וזה, ואני חייב להגיע, אחי, סבבה? אבל מימון, אתה כאן לא משנה מה קורה, אחי. אחי, טעיתי, אני אומר לך, לא כמו... אני מפרק אותך. כן, מפרק אותי. באמת אבל. באמת. יאללה, מימון, אחי, מה אמרת לי אתמול? אמרת לי איתך חדש שאפשר, נכון? יאללה, קום. אני אחזיר עכשיו. טוב, מה, סדנת בוקר? טוב, הבוקר נעשה סגירה, כל הדברים, כל הצ'קו, נפתח בתוכנו את האור הפנימי. מה יש לך? מה אתה דפוק? מה אתה חולה נפש? מה?
A few moments later. טוב, עכשיו נרגענו, נכנס בנחת, לא נעקוף אף אחד, אנחנו מעל כולם. אחי, יש מסע! אחי, יש מסע! מסע! עכשיו, מהות הסבלנות, אחי, זה שהדברים נבנים תוך כדי, אתה מבין? אתה לא בא ישר, סבלן. אתה בונה את זה, זה משהו שנבנה בך, אתה מבין? הסבלנות עכשיו. הנקודה הכי גבוהה שאני, הסביבה שכבר הגעתי אליה, זה השליטה על התאוות שלך, אתה מבין? עכשיו, אמרתי לו, אחי, אין ביסתו אחי מעיד על חמותו. הכל מתחבר לדשא של השופט, חיים יותר. זה בדיוק... וואו, לא, זה משפט מדהים. כן, בקטע טוב אני אומר, כן, אל תפגע לי. טוב טובים השניים ממך, אחי. לא מצחיק, לא מצחיק. וואלה פגעת, אחי. וואלה פגעת? לא, זה שהעינונים מתחזקים. הישיבה, לא משנה. עזוב, תניח לזה. תניח לזה. תניח לסיטואציה. לא, בא לי עכשיו ארז אחי, בא לי להקשיב לאנשים אחי. מה איתה? מה פסחה? אחי, מה עם הניתוח לפתוח אחי? אמרת משהו מסוכן אחי? משהו זה אחי? משהו, יאללה, קיצר אחי, ומה איתך אחי? איך הבגרות אחי בתלה? יפה אחי, אני שמח. יואו, בניהו, מה אומר אחי? מה אומר שגדול? ברוך השם אחי. יש טיגל אחי, יש סמון אחי, יש הרבה דברים אחי, טימים אחי, וזה. מה עם משמיץ לך, אתה לא יודע? כן. יו, קוראים לי יצחק לוי, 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 קוראים לי יצחק לוי, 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 לוי. מקווה שהספקת ללמוד. איפה הספר? זה הגמרא שם. מה זה, התחלת ללמוד? עוד מהצבא, הייתי בלחץ. איפה אתה משרת? אל תסתמד לי, הבן של תורה. אשכרה, עושה עתודה. עזוב, ככה זה דוסים. נו, אז מה? אני אומר בשבילך. מה אתה מבנץ? מה? מה אתה מבנץ? מה? אתה מבנץ. מה? למה? איך? טבעים, יאללה. תסתכל עליי. די. כולם פה שותים. תסתכל עליי, ילדים. די. אני מבקש ממך פעם אחרונה. אמיתי, די. אל תסתכל עליי. זה שאתה העלית טונים זה לא יעצור, אמיתי, די. תסתכל עליי. אמיתי, די. תסתכל עליי. אליעזר, די. צ'יקה. וואו, אחי, אתה יודע במה אני נזכר עכשיו? במה, אחי? מה הסיפור? מה יש? זוכר שעשינו בחמישית חתונה שנדע ומאמן התחתנו? איזה הזיה, אחי. אמן לי עד היום, אין לי מושג מה אני חושב על זה. אתה יודע שהם התגרשו מאז. מה? לא, יא גנוב, זה הזוג הרים. הוא לא נעים, אחי. שמע, אתם זוכרים את השבת באזורים, אחי? שרצינו לברוח לכנרת? איזה שבת אגדית היה, אבל לא אשכח אותה. מי זאת כנרת? שמור על הפה שלך, יהודי קדוש. קח שתימט. שלא תקבל איזה אחת. שיקי. וואי, זה עבר ישנו אנחנו, ואתם זוכרים שבחטאינו הרבים ירדנו כל השבוע לפעם אדומים? מה זה ירדנו? התרסקנו פה.
אשכרה, אחי, ובגלל זה לא היינו לא בשבת זכור ולא בכתר, אתה קולט? וואלה, את האמת, לא נעים להגיד, נראה לי זה היה שווה את זה. חופשי שווה את זה. וואו, חבר'ה, כמה חבר'ה עזבו אצלנו? בחייאת, בערימות. בטונות. וואלה, כן, אחי, עזבו מלא. אשכרה. אתם יודעים מה אני נזכר? מה יש לך? מה אתה נזכר? מה? שהשמיניסטים של שנה שעברה רדפו אחרי זייטמן והוא קפץ מהצוק ראש. בגלל זה הפגיעה המוחית. מה, אז בגלל מה? הבנתי אותך. כן. וואי וואי וואי, טוב טוב, תנו לישון, אחי. פעם ראשונה שאני שותה, אחי, זה גמר אותי. יאללה, יום ארוך מחר. כן. שוקי. שוקי. שוקי? בואנה, אחי. עכשיו אני אומר את השם שלך כמה פעמים. צריך למצוא בו משמעות חדשה, אחי. הוא ישן. מה ישן? הוא ישן. יאללה, סגרו עלינו. תחנות כבר לא מוכרים שום כרטיסים, אז מה עושים הגלגלים על הפסים? זה אי אפשר שהם שוכבים לישון. וואו, אריה. אוי, תמיד אותו דבר. בואנה, מה השעה? בואנה, הגענו ב-6 בבוקר, בוא נחזור לישון, צ'ופי. רבע שחרית. יאללה, חזרנו לישון, אחי. כשהילדים כבר לא נוסעים, אז מה עושות הרכבות? שמיניסטים עצלנים! לא יאומן. מסכימים לעצמם לישון בזמן שהמורים מחכים להם בכיתות? מי אמר? צריך לדבר עם אבידן, להעיר את כולכם ולקחת לכם את המצעים. לכיתות מיד! מה יש? מה כתוב עליו זה, נו? וינסה הרב איתמר להכניס את תלמידיו לשיעוריו ולא צלח בידו. וואו, נראה לי בחיים לא הייתי בשיעורי בוקר. אשכרה. רגע, אז אולי זה אומר שצריך להיכנס לשיעור כדי לדעת איך לנטרל אותו, אחי? הופה, הבאת פה משהו. יאללה, חבר'ה, היינו פה, אחי. בוא נקום. מה? איפה אביאל? ראיתי אותו, אחי, קם עם אריאל הנץ, בטח שקוע באיזה סוגיה עכשיו. עזוב את הדוס הזה, בכיף. עזוב אותו, מה יש? בוא נעוף, אחי. יאללה, הלכנו? יאללה, עפנו. איפה אני? אוי. תגיד לי, צ'ופי שוקי, בשביל זה השווה לקום לכיתה, תגיד לי? בשביל זה? בונה, על מה שמעון חולם? וואלה, באמת מעניין על מה הוא חולם, אחי. באמת מעניין, אחי, על מה הוא חולם. מעניין. מעניין לגמרי, אחי. מעניין. מעניין, אחי. באמת מעניין. באמת מעניין. מה קורה, שמעון? כמה שאלות לנו אליך. אתה עושה שמחה עובד, תגיד לי, שמעון, מי הכי נרקומן בישיבה? איפה? בכיתה שלכם כאילו או מה? בשמיניסטים. וואי, יש הרבה חבר'ה, באמת. לא עולה לי כרגע שם, אבל יש באמת, יש הרבה. שמעון, במקומי היית מוכן לשבת בכלא. לא, יש הרבה, באמת שיש הרבה. אז תגיד את כמה ש... ממי שיושב פה. ממי שיושב פה. כן, אפשר גם. לא, מישהו יושב פה, אתה עוד לא סיימת, הוא כבר סיים, זה לא... ממי שלא סיים. זה לא. אז יש פה, תשמע, לא, יש לך חבר'ה באמת. שמעון, מי לדעתך הצליח להפוך יחדה? תראה, מטבע הדברים,
החבר'ה מהמגמה, זאת אומרת, אברהם, מתיאס, טיליס, הרב חמי, זה החבר'ה שיותר, כאילו, הדינמיקה יותר ביומיומית. אבל יש עוד. שמעון, לאיזה צד אתה משתייך? איסט סייד או ווסט סייד? בעיקרון אני די בקשר טוב עם כולם. באמת, עם כולם. מה אתה אומר על רוי סממה? רוי סממה זה כבר נדוש, זה כבר... מה אתה חושב על עידו סנדר? מלשין, קצין... מי אף פעם לא מגיע לשיעורים? אין שם ספציפי, זאת אומרת, כולם... שמעון, מה אתה חושב על המסיבות שנתן מארגן? עשה תהליך השנה מטורף. מה זה, מהבית הבאנו אותו... שמעון, מה אתה חושב על השישיסטים? יש בהם איזה משהו שהוא ככה בוסרי כזה. אתה אוהב ללמד את יוסחה ושילו? אני אוהב ללמד כל סוגי התלמידים, אבל יש לי פינה חמה בלב, כמו שאתם אומרים, לסטלנים כביכול. למי אתה מצביע בבחירות, שמעון? אני ימני מובהק. עוד פעם, אני לא שולל על הסף את כל השמאלנים. שמעון, מה אתה חושב על הרוסים בבניין ממול? זה סוגיה בפני עצמה. תראו, הם לא ייעלמו. אנחנו לא נתעורר יום אחד ונראה שהם לא יהיו. לא יהיה דבר כזה. שהם יחיו בפינה שלהם, אנחנו בפינה שלנו. עוד פעם, אנחנו תמיד נצטרך להגן על עצמנו. זה לעד. וזהו, מה שנקרא כבדו וחשדו. זאת אומרת... אתה רוצה לגרש אותם? מה זה לגרש? עוד פעם, עזיבה מרצון זה מבורכת. עזיבה מרצון שלהם זה מבורך, ואני... אין לי בעיה, זאת אומרת, ברוך השם. אבל לגרש אותם, עוד פעם, זה קצת... קצת בעייתי. קצת בעייתי. שמעון, באיזה שעה אתה בדרך כלל מאכיל את העיזים שלך? 7 בבוקר. 7 אני מתעורר. שמעון, אתה חושב שהתלמידים בישיבה צריכים להתקלח יותר מפעם בשבוע? שמעון, אתה יודע שכל התלמידים מעתיקים בבגרויות? אתה ואלכס החברים הכי טובים, מה שמעון? מה, התגעגעתם, אה? תודו. התגעגעתם, די, תגיד את האמת. בסדר, אבל אחי, לא בשביל זה אנחנו פה, אחי. אז בשביל מה אנחנו פה? בשביל להגיד תודה. תודה למי? תודה לשמעון, אחי. וואלה, אשכרה בזכותו, יש לנו בגרות. אשכרה, אחי. אז שמעון, רצינו להגיד תודה על כל הימים והלילות וההשקעה. והלימוד החווייתי. וואו, ועל השמחה. ועל הרצון. והחוסר ייאוש. אז תודה רבה לשמעון! וכמובן, הסרטון היה ערוך, כן? למי שעוד לא תפס את ה... יאללה חבר'ה, לא נתגעגע יותר מדי. ממשיכים בהצגה. Malita, quien te ve enamora chiquita. Ay, Lupita, sí, dame cinturita, sí, dame cinturita, sí, dame cinturita. Ay, Lupita, ay, que sí, dame cinturita, ay, que sí, dame cinturita, ay, que sí, dame cinturita, ay, que sí, dame... בוא'נה, הגנוב, אחי, זהינו. נכון ששארנו לנטרל, אחי. יאללה, בוא ננטרל אותו. תן אותה, נו. אני יודע איך לנטרל. יאללה, תן אותה זריז, אבל. תן אותה, צ'ופי, יאללה, סע. וואו, זה הולך להיות קרב? למה אין לך מדונה? אחלה ינון! היא פועלת? יא לרוק? לא על כתוב. הכל מאת השם, הכל מאת השם. לא בכוונה. צ'ופיאל ישראל אברהם לחמנוביץ'. חיפשתיך במצלמות הישיבה ולא מצאתיך. וואו, יש לי כמה שאלות אליך. מזל! אני גם הכנתי כמה מראש. לא ציפית. הנה, שאלות שלי. מי זאת שרה האחות שאתה כל הזמן שולח אותנו אליה? בחיים לא ראיתי אותה. בחיים לא. גם אני לאנוכי לא פגשתי בה. איך זה שמחסן החברתי מתרוקן כל כך מהר? אתה שואל באמת איך?
הייתה אתמול אהבה חדשה. אחלה דביר. מה יש לכם, שתיכם? שאלה הבאה. תן לו. למה אתם מעסקים כל כך הרבה אבות בית? איך זה הולך? אני בעצמי לא יודע כמה יש. תרחק! איפה היית שבוע שעבר במשמר, בלב של הישיבה? איפה היה הוא היה? עוצמה גדולה. היה במשל. הלכתי למשל, כמובן. שמענו על המשל שלך. תראו, אתם לא באירוע שתיכם. בסדר, בסדר. לאן הגשר שליד המשרד של הרב אילן מוביל? זה מהישיבה של הרב שמואל בזמנו. יש לי עוד שאלה. קדימה. אתם יכולים עוד חבר'ה להתנדב לתרמ"חים? נמאס לי מנועם קציר. תאמין לנו שלנו נמאס יותר. חלאס, חלאס מכל החורים, אחי. סאקס באמת בן 24? איזה שאלה. הוא יותר, הוא לחם במלחמת השחרור. יש תמונה אפילו מהעיר העתיקה. וואו, איזה חתיך, אחי. נו, כן. וואו, סרוס. לתומך! היי! שאלה הבאה, בוא נראה אותך. אוי ויי, נגמרו לי כל השאלות. למה כל המדריכים מישלה? למה זה? הם הטופ של הטופ. למה אלפא תמיד עם מדים טקטיים? כאילו הוא חזר מהמבצע של הימ"מ. הוא מחכה לקולקציה חדשה. איפה החדר של תרופות אישיות? בחדר שיחות אישיות. אוי ויי, מה עוללתי? בום! ויגלנו התרופות. לא כבר. אני יודע איפה החדר של התרופות. איפה החדר הזה? בחדר שיחות אישיות. איפה זה? אחי, זה נראה לי ליד הנגריה. בוא נרוץ לשם, אחי! וואו, אחי, זה היה מתיש, וואלה, אבל זהו, הצלחנו, אחי. תראה לנו את... וואלה, כן, איזה מקצוענים אנחנו, אחי. מבסוט. תשמע, אני מדבר בכנות, אחי? אבל לא חשבתי ששונה. חשבתי שאתם סתם, אחי, בזרנים שלא מסוגלים להזיז. עכשיו אני חושב על זה, אני אומר, למה? יש סיכוי שאנחנו להיות חברים. נותר על התענוג, אח. מה יש לך, צ'ופי, דבר רציני עכשיו. וואלה, מסכים, יודע מה מסכים. חבל שפספסנו את כל השנים האלה, יכלנו להכיר אחד השני יותר טוב. וואלה, נושא אחר רגע. אני היחיד שמרגיש שזה משהו טיפה מוזר בגוף. איך אני אסביר לכם את זה? אבל ככה, כל הגוף שלי זרמים של קדושה. אני לא משקר לך, אחי, אני אומר את האמת. וואלה, באמת, אני גם מרגיש שזה משהו של קדושה. הבנתי איזו תובנה מסוימת. זה לא הנגיף שהפך אותנו לצדיקים. זה התהליך של הישיבה, הדרך. התהליך, הדרך שאתה עובר כאן! מה, כל החופש, האסור מרע, עשה טוב, כל זה כאילו? כן, כולם, כולל כולם. גם החילונים שביניהם? כל מי שהשקיע ונלחם עבורנו כל השנים האלה, כן! רגע, צ'ופי, אתה רוצה להגיד לי שעכשיו אנחנו כאילו דוסים כבר? זהו? ככה זה נראה, אחי. וואלה, צ'ופי, קשה להגיד לך את זה, אבל גם לי הבאת, אחי. וואלה, תודה רבה. תודה, בויות. אבל אתם יודעים מה באמת? יושב לי ככה בפנים כזה, עמוק. מה יושב, אחי? למה כל התובנות האלה באות רק בסוף?
וואו, כמה זמן לא הייתי פה, אחי? שמע, צ'ופי, אני לא מצליח אז להבין מה כל הקטע של הנגיף הזה. מה זאת אומרת? מה זה משפיע כל המריחה על היאכטות וכל הניטרולים? אנחנו עדיין דוסים. אלה, הוא אח שלי, אח שלי. אחי, מה? עזוב את הגנוב הזה, הוא כבר בזבז כל החוכמה שלו, אחי. וואו, אתם באים להעיף איזה שטייגן בגמרא? שטות הרצינית. וואלה, בטח, אחי, קצת להתעלות, אחי, למה לא? שמע, אחי, לא מאמין שאני מוציא את זה מהפה. אבל יאללה, אחי, נו, מה יכול להיות? מה זה, מה אתה מוציא? אחי, קלוט. וואו, אחי, איזה שקט פה שהרב שילר לא נמצא, אה? נחמד. כן. אני לא מאמין. אתה יודע, נראה לי, אם אני נזכר עכשיו בהתחלה, היה עדיף להשאיר אותך במקרר. מה יש? מה קרה? כן, היה עדיף להשאיר אותך במקרר, אחי. היה עדיף להשאיר אותך במקרר. זה לא נגמר, אחי, בוא נגיד שזה לא נגמר. כן. אבל עוד פעם אני אומר, היה עדיף להשאיר אותו במקרר, אותך. אחי, בואנה, בן אדם בא, אחי, נותן מעצמו בשבילכם, אחי, בא, מקריב, ככה אתם מתייחסים אליו, וואלה, לא מתאים. עכשיו, תנו חיבוק. צודק, מצטער. תנו חיבוק. מה יש לך? גנוב. יאללה, בוא נמשיך בסוגיה. יאללה, נו. נמשיך פה. קטע חזק. מה קורה כאן? מה הולך כאן, אחי? מה הולך כאן? אחי? בונה! מי זה? זה הרב אמנון, למה הוא נראה ככה? אחי, קלוט, זה הרב פסח. אשכרה, אחי, מה הולך פה? אחי, מה כל הרבים חילונים! וואו! איזה קטע חזק. רגע. כל הרבים חילונים פה, אחי, אפילו הרב אמנון. אז מי זה הצדיק שיושב לומד שם, אחי? מי זה? זה? מי זה? זה הרב פורים! יש לה פורים! מדונות בסוף. כן, בסוף הגיע המדונות. הייתי בטוח שהלך כל המדונות, אחי. אני לא מבין למה קוראים לזה מדונה בכלל. טוב, תודו שהתגעגעתם, אה? התגעגעתם, נו, התגעגעתם. תביאו לנו אהבה קצת, מה קרה? קצת אהבה, מה ביקשתי? וואלה, אשכרה, בסוף נהיינו דוסים. וואלה, אחי, כן, אחי, אפילו ארז. רגע, ומה בסוף עם המורה הילד? שמע, אחי, עד שלא נסיים חמד ועד, לא נדע. טוב, שומע, אחי? בוא נעבור לנושא אחר. טוב, דבר, אחי, מה יש לך זה להציע? הגיוני שיש מדריך כל כך עתיך, כל כך מושלם, שכל היום עוזר לנו? מה, מי זה, אבא של צור שילה? כן, אחי, נתי. אז נתי! רצינו להגיד תודה רבה! כפיים לנתי! כל ההשקעה! חבר'ה, מה קורה שם? ואזולאי, נכון, הוא גם היה איתנו, אזולאי! טוב, אז בירכנו את נתי, נראה לי הגיע הזמן שמישהו יברך אותנו, לא? וואלה, בדוק אחי, ברבק? ברבק, אחי. אז סרטון ברכות? סרטון ברכות. ברבק אבל. ברבק. ביי אחי. מחזור י"ד היקר, בהצלחה בהכתרה, סומך עליכם שתעשו את זה בצורה הכי טובה שאתם יכולים. כמובן גם בהצלחה בהמשך הדרך, כל אחד לאן שהולך, מכינות, ישיבות, שינשין, צה"ל, תעשו את הדברים בצורה הכי טובה, תנו מעצמכם, תראו לכולם מה זה אילת, אתם מחזור חזק, יש לכם יכולות, מאמין בכם, בהצלחה, תנו בראש, הרעיות. שמיניסטים אלופים, וואלה, רק קפצתי לאחל בהצלחה ענקית בהכתרה, בטוח שתהיו הכי טובים שיש, כמו שאתם, הכי עד הסוף, וכשיש לכם משימה אתם עושים אותה כמו שצריך, והכי רציני שיש. ווואלה, מתרגש איתכם, חיכיתי מלא לרגע הזה, ככה לראות אתכם בשלב הזה בנויים, מוכנים, בשלים, גברים, מרגש אותי ברמות, ומחכה לראות את זה קורה. בטוח באמת שתהיו הכי טובים שיש. אוהב אתכם המון, מתרגש ברמות, ובהצלחה ענקית. מחזור י"ד, וואו,
האמת כמה שהתגעגעתי אליכם, אני אוהב אתכם מאוד. באתי שיש לכם הכתרה, רציתי לאחל לכם המון המון בהצלחה. אני יודע כמה אתם אלופים, איך הרמתם את כל הישיבה. היה לנו שנה מדהימה, עבר הרבה זמן מאוד, אבל אני מאוד מאוד מתגעגע אליכם. רוצה לאחל לכם הרבה בהצלחה, גם כל אחד ואחד לאיפה שימשיך וילך. אוהב אתכם המון המון, חברים שלי. תתקשרו, תתייעצו, דברו איתי, עד לשמיניסטים, יש לי הרגשה שזה הולכת להיות ההכתרה הכי מטורפת שהייתה מקום הישיבה. אז יאללה, תנו בראש, יש בכם כוחות מטורפים, ובהצלחה השנה הבאה בכל אחד איש איש למקומו. יאללה, תנו בראש. מחזור י"ד היקרים. קודם כל, אני שמח לשמוע שאתם ככה מראים את הישיבה, לוקחים אותנו למקום טוב. תמיד היה לכם את זה, תמיד הייתם המחזור הכי טוב בישיבה. גם שנה שעברה, גם השנה. אני מאחל לכם שכל אחד מכם ימצא את המקום שלו, שנה הבאה. את המקום שיפתח אותו, שיגדל אותו, שיהפוך אותו לאדם גדול, לאדם פנימי, אדם שמחפש לחיות חיים של גודל, חיים של משמעות. יש לכם כוח לא יאמן, גם כחבורה וגם כפרטים. זכיתי, באמת זכיתי. לחיות קצת לצדכם, מאחל לכם שיהיה לכם בהצלחה, בהצלחה בהכתרה, רב פורים, כל מה שזה. אוהב שרביט. מחזור י"ד העיקריים, בברת. שיהיה לכם בהצלחה בהכתרה, תנו בראש, וואלה אני מופתע שאתם עוד בישיבה, חלקכם לפחות, אבל סומך עליכם שתיתנו את ההכתרה הכי טובה שהייתה באילת בשנים האחרונות. יאללה, בהצלחה, לכו על זה. ישיבת צבי אילת, מחזור י"ד, תעשו לי פה רעש. מישהו עושה איתי רעש? זה מוקרן איפשהו, אני טיפש, אני לא יודע איפה זה, לא משנה. קיצר חבר'ה, הבנתי שיש לכם הכתרה. מה הבעיה? אני חילוני, אין לי מושג מה זה הכתרה. אין לי מושג, עשיתי גוגל. זה קורה בפורים, נכון? ואתם מכתירים שם את מלך הסניף, אני לא יודע מה עובר לכם שם, שותים דם של ילדים נוצרים, אין לי מושג מה אתם עושים. ו-anyway, שיהיה לכם כיף, פורים שמח, הכתרה שמחה, תעשו לי רעש צבי אילת! חבר'ה, שתהיה לכם הכתרה שמחה וחגיגה טובה, ולא להגזים עם הדרינקים, כן? בריאות ואהבה וימים טובים. ישיבת צביעה אילת, מחזור, די דיינו, חשגזנו, הפטריות של אהבה, הילולבים של שבע, איכות שיקולים של גאולה, חד גבאי, חד גדיה, מוצאים אותם, מרוקו, שמש משתמש לחלוקי הדלוקה, משלוח מנות, משלוח בנות, משלוח מורות, משלוח בגרויות, השם יטף לכם את הכבוד, יחשגז לכם את הזזות, יפנק לכם את האף הבאים, ישנס לכם את המותיים, ישפץ לכם את החלציים, וידע לכם בגבאי שתרות עדיים, בגדול, תתוסף הסתר בתחשגז, לפני המלך אלי, למה חישקסתני, חישגוס, אופלה, בגדול! תזכו לשים בננה לכל שנה, לא מחשגז את רענן, ושתזכו להפוך את הפחד לדחף, את המשבר למשגר, את היגון מהלכה לספסון ושמחה, ואת הספוסק לספוסה, בגדול! מחזור י"ד ישיבת צביעה אילת. אוהב אתכם אחים יקרים, תצליחו בכל מה שתעשו, שהשם יברך אתכם, אמן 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 אמן. צביעה אילת, אחלה אילת, מחזור י"ד, בהצלחה, הכתרה, בשליחות, בעשייה, כל מעשיכם לטובה. השמיניסטים מישיבת צביעה אילת, מחזור י"ד, ברכות, ההכתרה שלכם ממש עכשיו. אתם אלופים, בקרוב מאוד אתם תצטרפו לכוחותינו ותעסקו במלאכת הקודש, הגנת העם והארץ. רוצה לאחל לכם המון המון בהצלחה. תנו בראש, אתם לקראת עתיד מזהיר אני בטוח. תקשיבו להורים, למורים, בעזרת השם למפקדים. אוהב אתכם. מחזור י"ד הקטלניים, בהצלחה בהכתרה, האלופים, שולח מלא מלא אהבה, תנו בראש. טוב, אחרי שהרימו לנו קצת, קבלו במחיאות כפיים סוערות את הריקוד של מחזור י"ד! וואי, איזה ריקוד, איזה שעות, איזה...
שפל. או. רבנו, אתה מגיע רבנו. וואי. מה זה הרב הזה? חוט. הרב מתעכב מעט, הוא יצא לקהל בעוד רגע. כמה רגעים, הכל בסדר. אני ארגיע, הכל בסדר, הוא יוצא. הרב שלנו יוצא עוד כמה דקות. רגע, איזה מטומטם, יא אללה. הרב שלנו... אחי, אמרתי לך לא ללכת פה יחף. אמרתי לך לא ללכת פה יחף. השחילה של הרב לא שומרת עליך שאתה יחף. הרב מגיע. או, כבוד הרב. כבוד הרב. לא לגעת בי. כבוד הרב. לא לגעת בי, רק לנשק. רק לנשק, בסדר, אין שום בעיה. שלום. שלום גם לך, הרב. שלום. עוד כפיים, עוד כפיים. וואו, איזה רב, וואו. ובכן, שלום לכל מעריציי. כל תלמידי הישיבה שרוצים להיות כמוני. ולא יצליחו אף פעם. כולכם. כמה וכמה הורים בקהל שהיו רוצים להיות כמוני. הם לא קרובים. כמעט כולם. ואפילו כמה רבנים שהיו רוצים להיות אפילו חלק קטן מהני הגדול. כזה קטן. הוא כזה גדול. תסביר להם רגע כמה אני גדול. כזה גדול. נראה לי כזה, לא? 2 על 2? 2 על 2? תתחברו. ככה, לא? 7.5 נראה לי. אפילו לא רבע. אפילו לא. אז כן, ישיבה יקרה. יש כמה תודות קטנות שאולי אני צריך להגיד בפניכם. למרות ששנה שעברה
ניסיתם להגיד לי כמה וכמה פעמים שאני לא מתאים לישיבה הזאת, והיא לא מקום בשביל בן אדם כמוני. בן אדם גדול, יותר מדי פשוט. היה? קרה. אני עד לזה. וכמובן, והיום אני מבין שבאמת אני כמה רמות מעל הישיבה הזו. נראה לי באיזה 10, לא? 6-7 רמות? 20 רמות. 20 רמות. אוקיי, אני לא מתעסק. אתם מקטינים אותי. אני מצטער כבוד הרב, אני מצטער. כמה רמות אתה חושב? הרבה. הרבה רמות, הרבה. טריליארד. וואו. כמובן בגלל זה, אני המנהיג של הישיבה מעכשיו. זה המנהיג. זה הרב. תודה. מי שלא שם לב. די. זה לא היה גיל, מה? אומרים פה עד גיל, אחי. בסדר. תרחק קצת. אני מתרחק. גיל הוא חיקוי. אפשר להתקרב, הרב? ובכל זאת, אגיד תודה שחשבתם שיש בי יותר מילד שעושה קצת שטויות ומשחק גוגויים עם חבריו. קצת, כן? קצת? לא, הרבה. לא, בסדר. כן, קצת. קצת. נזרום איתו. והיום... מה קורה? תגידו לי. די. כבוד הרב, אני מצטער, כבוד הרב. תשתוק. אני שותק. סלח לי. והיום הבנתם שיש מולכם צדיק נסתר שלא ראו איש ברמתי. אני לא רואה, זה נראה לי השכינה מגנה עליו. הרב קובי אומר עליי שאני כל כך נסתר שאפילו השם לא יודע שאני צדיק. מה? זה נכון, אני דיברתי עם השם, אני שאלתי אותו. כן. דיברתי עם ברוך השם גורדון, לא? כן. וכבר אמרנו, צדיק נסתר שלא ראו ברמתי בסביבת הישיבה. ניתן לכם דוגמה. נספר להם דוגמה? ספר כבוד הרב. עוד פנינים. זה דוגמה. ערב אחד הרב אמנון הגיע אליי בבהלה גדולה ושיתף אותי שהוא בתור עם צעיר חרד מעתיד הישיבה. הרגעתי אותו ואמרתי לו, הרב, כל עוד הישיבה בבעלות... רגע. הרב לא מתבלבל, הרב צוחק. ואמרתי לו, הכל יהיה בסדר כל עוד הישיבה תחת הנהגתי. אחי. ברור. למדתי מכך כמה אני רב גדול, כריזמטי, חתיך וחכם. הוא מאוד כריזמטי. ומוצלח. מוצלח מאוד. מאוד מוצלח. וכמה הרמים הזוטרים והישיבה הזאת זקוקה למושיע שיראה להם את הדרך. והנה הוא הגיע, הוא פה לפנינו, למרות שהשכינה מסתירה אותו. תראה להם, איך הולכים בישיבה שלי? איך הולכים? משתחווים. משתחווים! כן, כבוד הרב הגדול, בוודאי. זהו? אוקיי. לפתע נזכרתי. באותו היום שאבידן הגיע אליי, מותש ומאוכזב, שהוא לא מצליח לתפוס את המעשנים. אז ישבתי איתו. כמה בודדים. תשתוק. אז ישבתי איתו וסיפרתי לו על שיטותיי, ובזכות זה אבידן מי שהוא היום. זה נכון. ומאז, כל יום אבידן פותח את הבוקר בהגעה למשרדי לצורך הכרת תודה. הכרת התודה של אבידן מתבטאת בעשרות אלפי שקלים כל יום. זה לא שוחד, זה מדווח למס הכנסה, לפי מה שאני יודע, אני לא מתערב לרב. שקט. בסדר. יש פה מישהו ממס הכנסה? סליחה. מצטער. שיקה. לא. מה? יו. חייב. זה השכינה העיפה אותי איזה 7 מטר אחורה. הזדמנות אחרונה. בסדר. אז תודה אבידן שאתה איתנו כאן היום ללמוד עוד מכישוריי. אני עוד זוכר שהיית צעיר וללא שיער כלל. זה קרה פעם? טוב, אז אחרי ששמעתם קצת עליי, המשמשת שלי עשו לי סרטון שלא ידעתי על קיומו בכלל. זה הפתעה גמורה, הוא לא ידע כלום. זה היה הוא לא עוסק בענייני המדיה, הוא עם הנוקיה. תספר לו איך אני בלימוד, תספר לו. הרב שהוא לומד, הוא אפילו לא שם לב. הרב התקין רימון על הנוקיה שלא יהיה הודעות עם אותיות נקבה. לפי מה שאני יודע. קרה בהחלט. הסרטון מראה קצת מהגודל שלי ואת צניעותי הרבה.
הוא מאוד צנוע, הרב, מאוד. אז בבקשה, אם אפשר להקרין את הסרטון. זה לא בבקשה, זה ביד אלוהים. חייב. חייב להקרין את הסרטון הזה. תודה, יגיל, תודה. זה כתוב בשולחן ערוך. מחויב. תודה. מי שרוצה להגיע לברכות בזמן הזה מוזמן. ברכות עולות כסף, אני מזכיר. הרב בכל זאת צריך להתפרנס. נבוא, אתה חפץ? נבוא? נבוא? ברכה נבוא? ברכה. אנשים? לא. נבוא פחות ירא שמיים. יש גם כאלה בישיבה. יש. בודדים. בודדים מאוד. או, הנה אנחנו. כמו שאתם רואים, כבוד הרב, כל שנייה פנויה שיש לו הוא מתעמק בתורה. באמת, הוא מתעמק בתורה, הוא לא יודע שובע. כשהוא מגיע לסוף פרק, כתוב לו להמשיך לפרק הבא, הוא ממשיך, עושה בינג' על התורה. אני מסתורי. באתי משום מקום. הוא מסתורי, הוא בא משום מקום. השתיקה יפה לי. השתיקה יפה לו. תגיד לו שאומרים עליי שאני המשיח. יש כאלה אומרים עליו הוא המשיח. אני לא אוהב שאומרים עליי המשיח. קדוש ברוך הוא שומע את כולם. תגיד לו שאני יחיד בדורו. הוא יחיד בדורו. אני לא אוהב שאומרים עליי יחיד בדורו. אבל אני ניחנתי בזיכרון חבל על הזמן. תגיד לו שיקח את הספר. תיקח את הספר. תערבב את זה. תערבב טוב, אני לא מסתכל. תערבב טוב, הוא לא מסתכל. תחזיר את הספר. יפה, איזה ערבוב נתת. כבוד הרב, מלכים א', פרק י"ג. וילך ירבעם בדרך, והמציאו אריה, והמיתהו. וואו, כבוד הרב. זה אמיתי? אני לא יודע, מי אני שיבדוק את הרב? אני עפר לרגליו, אני יכול לבדוק אותו? הרב, נתת בראש, אני חייב להגיד. שוב פעם עוד כפיים, זה לא מספיק. הרבה צריך כפיים. הרבה. לא מספיק. ועכשיו, אחרי שראיתם כמה אני צדיק בקטע מפגר. מאוד. לא. כמה הם ראו? לא מפגר. לא, אבל כמה הם ראו ממני? אולי ככה. ראו. לא ראיתם אפילו חצי. לא, פחות. ובכן חסידיי, מהיום שהנהגת הישיבה בידיים הטובות והיפות יחולו כמה וכמה שינויים. וואו. למשל, תפילת שחרית תהיה ב8:20 למניינם. וואו. וכך. אצלנו זה בחטא. מה הרב עושים? מתפלל כל הזמן, נראה לי, אני לא יודע. חטא כף. וכך, אולי יהיה מצב שיהיה בתפילה יותר תלמידים מרבנים. שינוי נוסף, בשעה 11:13 עד השעה 11:18 בלילה. בבוקר. בבוקר? וואי, אתה לא מבין את הרב, נראה לי. שאני שותק. תלמידי הישיבה יקבלו את הטלפון למען זה שיעלה להם חיוך קטן על הפנים. לא. עוד איזה ממתק קטן. טלפון מוגן. קמצוץ מן האור. טלפון מוגן כמובן. בטח. חשבת משהו אחר? אני לא. אולי הוא? אני לא מתערב. מהיום, כאשר אתה צמא בחדר האוכל, או סתם במקום בישיבה, אתה פשוט צועק. נותנים להם ביחד? לא. לא? מים! וחמשוש חמוד יגיע עד אליך ואפילו יברך בשבילך. הרב, אנחנו משלמים להם על זה? בוא נעשה ניסוי. מים. יואו, איזה זריקה. תודה רבה. ברך בשבילי. בואו. תביא, אני אשתה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. מהיום יהיה אפשר לקחת יותר מ3 קטשופים ומיונז. אילן, הכל בסדר. אילן, תהיה רגוע. כן. ויותר מ2 כוסות מים לאדם. וואו. יש הגבלה או שזה... אין הגבלה? אין הגבלה. אתה בטוח שאילן צבי ישרוד יהודה את זה? הביא לנו הר של קטשופים. הר. וואו, איך אני אוהב קטשופ. מלא קטשופ. אני שם קטשופ בקורנפלקס בבוקר.
הרב אוכל בכלל? ומהיום הכניסה לחדר אוכל יחפים תהיה מבורכת. מה? מבורכת. מה? הרב זה... החסיד יואב ברט נורא יואב את זה. יואב החסיד, איפה הוא? הנה הוא פה. הוא לא יחף לשם שינוי. משמשים יקרים שלי. שלום. כן, כבוד הרב. יש לכם עוד איזה חידוש להביא על הישיבה? חידוש על הישיבה? חידוש על הישיבה. איזה שינוי חוק קטן. מה אמרת? אני לא שמעתי. שינוי חוק קטן בישיבה. שינוי כמו שאפשר חוק. לקחת יותר משלוש קטשופ? משהו משלך? נתייעץ רגע בצד. האמת שאין לי רעיון. גם לי, הרב הוא המחליט. הגאון. אנחנו רק הצינור, אנחנו רק הצינור. הגאון. כן, ווסטסייד. אז תלמידים יקרים, אחרי שראיתם כמה אני צדיק, אני מצווה על כולכם להגיע בשעה, איזה שעה משמר? 10. לבית המדרש. 9, לא 9, 10. 10 וחצי. לבית המדרש. כל חסידי יגיעו למשמר ללמוד ממני קצת. תודה רבה. תודה רבה. מה? יש תשלום בסוף? יש תשלום בסוף, כבוד הרב, או שזה בחינם? בצד. בצד? בסדר. יש לפורים. יש לפורים. יש לפורים. תם הטקס. סבבה, אנחנו מבקשים מכל מי שיכול לבוא לעזור לנו לקחת ציוד לישיבה. כל תלמידי הישיבה שפה, הורים, אנחנו לא נטריח אתכם.